בשם השם נעשה ונצליח, השיעור מוקדש בעזרת השם להצלחת קהילות פז רמלה, לעילוי נשמת יוסף בן מרוסיה, רוח אדוני תניחהו בגן עדן. היום בסייעתא דשמיא גדולה נעסוק בסדר ליל הסדר, כיצד נעשה ונקיים את ליל הסדר השנה היוצא במוצאי שבת, פרשת צו, כיצד נעשה אותו כהלכתו. נתחיל בכך שאנחנו מגיעים הביתה, האישה מדליקה אחר צאת השבת, רבנו תם, מדליקה את נרות יום טוב בברכת להדליק נר של יום טוב. בני אשכנז אמרנו נוהגות לברך גם ברכת שהחיינו, אנחנו הספרדים לא נוהגים, לא נוהגות הנשים לברך ברכת שהחיינו, אלא הן מברכות רק על ההדלקה. ברכת שהחיינו תעשה בקידוש על פי סדר יקנהז שאנחנו עושים אותו השנה, היות וזה יוצא שבת ולאחר מכן יום טוב. אז הסדר הוא כזה, קודם כל סברי מרנן בורא פרי הגפן, לאחר מכן אשר קידשנו ותיתן לנו וכולי את יום חג המצות הזה, כן, לאחר מכן זה נר בורא מאורי האש, על הנר ששבת של 48 שעות שאיתו הדלקנו את הנר הבדלה הקטן, כן, ובנוסף לכך אחר כך זה ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ולסיום ברכת שהחיינו. אמרנו בברכת שהחיינו צריך להתכוון לכמה דברים, האחת מהם זה מצוות קריאת האגדה שעליה לכאורה היינו צריכים לברך שהחיינו, זה פעם בשנה. דבר נוסף על אכילת הכזיתות, דבר נוסף על שתיית ארבע כוסות, בסדר, ועל עצמותו של יום, סך הכל ארבעה דברים שעליהם אנחנו מכוונים את ברכת שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כל זה בו בזמן שלפני שהתחלנו את הקידוש השולחן מסודר בסדר מופתי לליל הסדר, נמצא את הקערה, אנחנו בודקים שהקערה תהיה בדיוק על פי הנוסח המתאים, יש נוסח של הארי הקדוש, בסדר, ויש עוד נוסח, לא זוכר את הנוסח השני, כן, אנחנו בודקים שזה יהיה בדיוק זרוע, ביצה, כל מה שצריך, למי שאין את אחד מהסימנים, כגון שלא הספיק לקנות וכו', אז אין ברירה, אז אין ברירה. אז יכול לעלות משהו אחר במקומם, אבל אם אין לו לגמרי, אז אין לו לגמרי, אז לפחות מה שיש לו, שיהיה לו על גבי השולחן, בוודאי ובוודאי שלא מעלים שום סימן שהוא לא בקשרות של כפז, בסדר? בקערה, לא רק בשביל הברכה ורק בשביל הזה, ממש לא, בסדר? רק מה שצריך בדיוק לפי הסדר. לאחר מכן עליהם אנחנו מניחים את שלושת המצות שהם על פי סדר של ישראל, לוי, ומעליהם זה כהן. בדרך כלל יש את הקערות המסודרות הללו, למי שיש קערה מכסף, שאלו יש להם קערה מעץ משולב עם כמין פח או נרוסטה, יש כאלו שיש להם רק את המפית, כל אחד לפי מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, כן? והוא דאג שיהיה לו את ליל הסדר המפואר ביותר שיש, אז כך הוא יעשה. דרך אגב, למי שיצטרך בעזרת השם, ועוד לא מאוחר, מי שיצטרך לפחות להידור מצווה, משהו בסיסי, שזה כוס קידוש מכסף וכדומה, יוכל בעזרת השם לפנות אלינו ונביא את זה במחירים הטובים ביותר. למי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו, אז זיכה אותו, אז הוא כבר לא צריך. יפה. בברכת שהחיינו שהנשים מברכות, סליחה, שהנשים שומעות מהבעל, לאחר שכל המסובים כולם מחזיקים ביד ימין שלהם את הכוס, כן, ומקדשים, למעט איתר יד שהוא מחזיק את הכוס בשמאל, בסדר? אבל כל המסובים מחזיקים את הכוס כשהיא מלאה ומתוקנת על ידי ג' טיפות של חסד, כפי שכותב הזוהר הקדוש, אז מתחיל בעל הבית בעצם באמירת הקידוש, כמובן שייתן עיניו כלפי הנרות, יראה לאורן וכו', כמו שאנחנו נוהגים תמיד לעשות בקידוש. בברכת שהחיינו כולם עונים אמן, מסתיים פה סדר הקידוש, כולם יושבים, מסבים לצד שמאל, ואז שותים את מה? את היין, בסדר? את הכוס יין. בדרך כלל זה
אם עושים את זה באופן מקצועי ומסודר וכולם רגילים עם הסבר קצת לפני כן, אז אין שום תקלה ולא נשפך פה וכולי. אבל והיה ונשפך והתלכלכה החולצה החדשה של השהחיינו, כן, שבירכת עליה, חולצה מכובדת או החליפה או בגד מכובד שלובשים אותו בליל הסדר, בשום פנים ואופן לא לכעוס. בלילה הזה מי שכועס, כתוב בדברי רבותינו, שיכעס כל השנה כולה. כי הלילה הזה קרוי בשם ליל הסדר, לילה שמסדר אותנו עבור כל השנה כולה. לכן בלילה הזה לא משנה מה יהיה, לא משנה מה יעשו, אפילו אם השכנים יציקו, אתה שמח, זה לילה מסודר, השתבח שמו לעד, והקדוש ברוך הוא יעשה איתם סדר וחשבון. אל תדאג. אתה תעשה לכבוד השם את הסדר, והוא יעשה איתם סדר. סדר? יפה מאוד. הסיבה צריכה להיות בדרך קודם כל נוחה. לכן היום שדרגו את נושא הכריות של ליל הסדר. יש כריות, יש עליהם כיתובים, אבני סברובסקי וכו', כל אחד כיד השם הטובה עליו, זה מצוין. אז כמו שאמרנו, הסיבה חייבת להיות לצד שמאל, כשכל הגוף מסב. בחוץ לארץ היו מסבים בזמנו, כשהיו ישובים על גבי הקרקע ממש עם קרים וקסתות. זה היה הסיבה אורגינלית. היום תגיד לבן אדם, תשב ככה בצורה כזאת על קרים וקסתות ברצפה, כמו בחוץ לארץ שאבותיך היו עושים, אגיד לך, תגיד לי, כבוד הרב, מה, הכל בסדר איתך? יש לנו ברוך השם שולחן מפואר, כיסאות מכובדים, עכשיו אתה אומר לי, תסב על צד שמאל, זה לא נוח לי, אני לא יכול לאכול ככה. רבותיי, היות ונשתנתה צורת הסיבה בימינו, ואנשים לא יודעים מה זה, הם חושבים שזה לא נוח, אבל בפועל זה נוח ביותר. איך אנחנו מסבים? אז תדמיינו לעצמכם שמולכם כרגע עומד שעון, שעון מדבר, בלי הקועקוע הזה שיוצא החוצה, איך זה נקרא? ציפור שמצפצפת. וכמו שאנחנו רואים את השעה 10:30, כן? 10:30. בדיוק זאת צורת הסיבה שאדם צריך לעשות. בסדר? זאת צורת הסיבה שאדם צריך לעשות. בשביל המצלמה אני אדמיין את זה בצורה כזאת. הנה זה 10 לצורך העניין, וזה 10:30 עם הרגליים, ונגמר הסיפור. זה צורת הסיבה. כמובן לצד שמאל, בגלל המצלמה אני עושה את זה כרגע לצד ימין. אבל זה צד שמאל פה שלי, כן? מסבים לצד שמאל. כמו השעה 10:30, אם יש כרית נוחה וידית, הכל עולה חלק. גם מבחינת שתיית 4 כוסות, לא יישפך, לא שום דבר. והיה ואתה מפחד שיישפך, או מישהו במקרה ייתן לך יד, או משהו, לפעמים קורה שהילדים צוחקים, או מישהו, תמיד יש את החכמים הללו, אז תשים לך סינר כזה יפה, יש סינרים כאלה יפים ששולית לך לך בגד. כי אי אפשר לשבת בשולחן ליל הסדר עם פיג'מה. יושבים שולחן ליל הסדר הכי מכובד שיש. אצל הבוחרים מה היו עושים רונן? היו עושים ג'ומה. נכון? היו מכבדים את החג, בגד מיוחד. אותו דבר כל אחד ואחד שיש לו בגד מיוחד. חליפה חדשה שהוא קנה לכבוד החג, פסח, בדרך כלל קונים בגדים חדשים. יום טוב. אז הוא לא רוצה ללכלך את זה, הוא רוצה שהכל יישאר נקי. לכן אין ברירה. תשים איזה מגבת או איזה סינר כזה יפה. ונגמר הסיפור, ככה פתרת את הבעיה, ככה לא יישפך שום דבר. למה? כי אדם שלא הסב, לא קיים את המצווה כתיקונה, לא קיים את המצווה כתיקונה, חייב לחזור. בסדר? לכן אנחנו מאוד מקפידים על הדבר הזה. יפה מאוד. אז רגליים על הקרקע, נזכור, כיוון של הגוף כמו השעון 10:30, וככה יצאנו ידי חובת הסיבה, זה יוצא 45 מעלות שמאלה. בסדר? יפה מאוד. אדם שהסב לצד ימין, מה דינו? לא יצא ידי חובת הסיבה. אין לך ידית בכיסא, אין לך כיסא כזה עם ידיות, תביא לך כיסא גבוה לצידו, כמו הכיסאות של הברים, ואז אתה יכול להישען בצורה של הסיבה, מנוחה. אבל זה חייב עם קרית. לכן תדאגו לכם מבעוד מועד, שיהיה לכם קרית, כדי שתוכלו להסב גם בצורה נוחה. כי לפעמים הוא מסב, הידית היא כל כך רכה או משהו, וזה זה ממש לא נוח לו. זאת אומרת, עזוב אותי כבר, ישר יותר נוח לי. יותר קל לי, זה לא טוב.
שים לך כרית, שיהיה לך נוח, כרים וכסתות כתוב, ונגמר הסיפור. יפה מאוד. אדם רוצה להסב על הכתף או על ירך חברו, אין בעיה. כמובן שהוא מסכים לו, כן? שלא יחאיב לו. ועכשיו הוא כולו השתבח שמו בלי עין הרע, והוא מסב עליו, לא, אתה מפריע לי עכשיו לשתות, כואב לי. אז מראש יבקש ממנו מחילה וכולי, יסכים איתו, אין שום בעיה. אם הוא רוצה להסב על ירך עצמו, זה לא טוב. כן? כמו שאמרנו, גם לא טוב על צד ימין. או יש אדם אומר, אני אסב בצורה, אני אתפוס את הסנדר, או אתפוס במצח, ויסב בצורה כזאת. גם זה לא נקרא הסבה, הסבה צריכה להיות כדרך בני מלכים. איך בני מלכים יושבים? ראיתם פעם כיסא של מלך? איך הוא יושב? זה לא הכיסאות שיש שם של אליהו הנביא. זה חצי מלך. הכיסאות של המלכים כיסאות רחבים, הוא פתאום רוצה לתפוס פוזה אחרי ארוחה, שהגישו לפניו כל מיני מטעמים, אז הוא יושב ככה ב-45 מעלות. זה כדרך בני מלכים. יפה מאוד. הברכות עצמם לא בהסבה. הברכות עצמם אנחנו מכוונים בהם. כפי שאנחנו מכוונים בכל סדר הברכות הרגילות, בעזרת השם נקווה ונבקש מבורא עולם של השנה הבאה תצא ההגדה שלנו, ושם יש גם נוסח, זה נקרא מקראי קודש ולשם ייחוד, אחרי כל מצווה ומצווה, ואינו גם מרן הבן איש חי הקדוש, זכותו תגן עלינו. אז שם בדיוק לפני כל מצווה ומצווה שהוא עושה, יש את הלשם ייחוד והכל עם הכוונות, משהו, בעזרת השם נפלא ביותר. השם יזכן לו על דבר כבוד שמו. כן. אז לכן בברכות עצמם, כמו שאנחנו מקפידים, מילה במילה, סיימת את הברכה, הסבה, ואז מקיים את המצווה כתיקונה. גם בזמן סיפור יציאת מצרים, אנחנו חייבים להקפיד על עניין ההסבה. כי בלילה הזה אנחנו כבני חורין, כבני מלאכים. הנשים גם עצמם חייבות בהסבה, כמו הבעלים. לכן גם צריך להגיד להם בשפה ברורה ונעימה, להסביר להם לפני כן מה המצוות שיש לנו בלילה הזה. השנה זה יצא קצת, זה יצא טוב, לא קצת טוב, יצא טוב מאוד. למה? כי אנשים אחרי שבת נחו וכולי, אכלו טוב נקרא לזה, כן, עד שעה 3:43, היה להם מספיק זמן לנוח, להכין את עצמם גם נפשית, אם הוא רוצה להכין כל מיני חידושים והכל, כדי שליל הסדר לא יעבור רק מתוך הלחמנייה, והיא שעמדה שהוא יודע לשיר יפה ודיינו עם הבצל הירוק. לא, להפך, גם הוא צריך לספר ביציאת מצרים את כל הניסים והנפלאות והכל, לבאר הכל בצורה הטובה ביותר. מעבר לסיפור גם, לחדש להם, להקשות להם, שיהיה בריא. בשנה שעברה הארז הביא לנו דף כזה עם שאלות. זוכרת הדף של השאלות? ממש שאלות לליל הסדר. איך מפתים את הילדים בליל הסדר לדברי מצווה? כן? לא לדבר עבירה, לדבר מצווה, איך מפתים אותם? היום אתה מביא לו כליות ואגוזים, אני אגיד לך מה זה? מה הבאת לי פה? תן לי משהו יותר מעניין. אז אין בעיה, אז אנחנו קונים להם פרסים. פרסים יקרי ערך. לא זולים, כמובן שלא יהיה מוקצה. ואם זה מוקצה, אז אין בעיה, הוא יקבל את זה רק במוצאי יום טוב ראשון. והם מפתים אותם. על כל 10 נקודות, פרס. וואה. אז גם הילד ישן צהריים, גם הוא עירני לקושיות, גם הוא ירצה כל הזמן לעקוב, לתת להם לקרוא, לא לוותר להם, לתת להם לקרוא מתוך ההגדה. כולם קוראים לפי הסדר, מכבדים את כולם. המסב, ראש הסדר, האבא, מתחיל ועוברים עם כולם. בדרך כלל יושבים יחד עם המשפחה. מי שיושב, מה שנקרא, עם, מעבר לבני משפחה, כגון אברכים שיושבים יחד כמה משפחות וכו', אז שם אין ברירה, אז הגברים יצטרכו לקרוא את זה לבד. אבל מקומות שזה מה שנקרא משפחה קרובה ביותר, אחים, אחיות, אבא, אמא, אז כולם יכולים לקרוא מהאגדה וכו'. ואז ראש הסדר מסביר, מה למדנו פה עכשיו? מעשה ברבי אליעזר, מה למדנו פה? מה היה? שהיו מסובים בבני ברק. למה דווקא בני ברק? איפה בני ברק? וכן על זה הדרך. יש היום ברוך השם הרבה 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 סוגים של אגדות, והאגדות השתבח שמו לעד, כל אגדה יותר טובה מהשנייה. אז אדם יכול לנצל את הזמן בשבת הקרובה, לנצל את הזמן כמה שיותר ללמוד, להכין כמה שיותר חומר, כדי שיהיה לו הרבה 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 מה לספר ולהסב את תשומת ליבם של הילדים
לליל הסדר כהוגן. בסעודה עצמה אין חובה להסב. בסעודה עצמה לא נוח, אל תסב, אתה יכול להסב. מי שרוצה להסב כל זה אין בעיה. אבל בסעודה עצמה זה לא חובה. יפה מאוד. נזכור לעצמנו את השיעורים שאנחנו צריכים. יום חמישי בעזרת השם, או יום שישי, כל אחד לפי זמנו, להכין את כל הכזיתות, שיהיה הכל מוכן. הקרפס, המרור, כן, שזה סלרי, החזרת, החרוסת, הכל שיהיה מוכן, מאורגן, מסודר, נבדק מכל החרקים והתולעים, נטחן כעוגן, וכן על זה הדרך, נבדק בשולחן שיקוף, שטפנו הכל, סידרנו לכולם בסקיות, אנחנו עושים את זה מדבקות של שמות, אפשר לפנות למשפחת כהן, הם עושים מדבקות ללא חשש חמץ, כן, עם השמות של הילדים, ושמים את זה על הסקיות, הנה בבקשה, זה ארבע כזיתות שלך, זה ארבע כזיתות שלך, זה ארבע כזיתות שלך, ככה מעבירים בין כולם, המסב עצמו, לשאר המאדרים, כמו שאמרנו, כך צריך לנהוג, אז הם לוקחים חמישה כזיתות. בסדר? יפה מאוד. הכזית שלנו, כפי שכולנו יודעים, זה 30 גרם. בסדר? והיה ואדם לא שקל מראש, יש משקל שהוא לא דיגיטלי, הוא מכני, כן? ניתן לשקול בו. הטוב ביותר, מראש. למה מראש? בכל אופן, זה ליל הסדר, זה עורך כמה שעות, זה לא עושים את זה כמו סעודת שבת שזה מהר, ונגמר, מרים לשיעור וכו'. תנו להם את ההרגשה שהאבא לא מורח את זה. נו, עכשיו הוא שוקל את זה, אבא, איפה הכזית שלי? ואחר כך נכנסים לכעסים, וזה אוכל את זה כבר וכו'. לכן להכין את הכל מראש, זה כל כך נפלא שמכינים את הכל מראש, מגישים לכל אחד את השקית שלו, תקנה כזה שקית של פסח כשר ושמח, הנה זה שלך, בבקשה, הנה זה שלך וכו'. לתת להם את ההרגשה של בני מלכים, בני חורין, כוסות קידוש לכולם. אנחנו אצלנו מוציאים הכל הכי משובח שיש. לא חוסכים, אפילו לקטנים מקבלים את הדברים הכי יוקרתיים והכי טובים. למה? לתת להם את ההרגשה של דברי קדושה זה מעל הכל. לא חוסכים בזה. משקיעים בכולם. זה חשוב. הלאה. רביעית שלנו שאנחנו שותים בדרך כלל בכוס זה 86, כמניין כוס. שיעור החזון איש 150 גרם. רוב הכוסות בדרך כלל היום זה בין 150 ל-200. בסדר? בדקתי את זה, הייתי בכמה חנויות. בדרך כלל זה בין 150 ל-200. בסדר? לכן תבדקו. אתם רוצים לדעת לבדוק, אתם יכולים לקחת הכוס חד פעמי, בדרך כלל היא 200 או 220 אפילו, אולי 180, תלוי. תלוי, יש טיפה יותר גבוהות, יש טיפה יותר נמוכות. תיקחו את הכוס שזה, תמלאו את המים, שימו את זה ותראו. בדיוק, אם זה 180, זה 180. אתם יכולים לשקול את זה גם במשקל הקפיצי הזה, ולראות. ואז אתה יודע בדיוק איזה שיעור של כוס יש לך, מה להשתמש. אין חובה לקחת כוס של אליהו הנביא, 500, 300, ממש לא. אליהו הנביא תשאיר לו את הכוס המיוחדת שלו. אין מצווה להשתכר, אתה צריך לשתות 4 כוסות, להישאר צלול, זך וטהור, ולעבוד את השם גם אחרי 4 כוסות, בלימוד תורה, בשירות ותשבחות לבורא עולם, ובוודאי ובוודאי בבוקר, בתפילה בזמנה, בנץ. בסדר? לכן מאוד חשוב להקפיד על הדבר הזה. אנחנו נוהגים בדרך כלל לשתות רוב רביעית, כי אי אפשר לשתות ה-86 בבת אחת, כן? אנחנו שותים רוב רביעית, לזה יש שני צדדים. שיעור החזון איש ברוב רביעית זה 77 מל. זה שיטת המאדרין. 77 מל בבת אחת. בסדר? אז תראה כמה זה פחות או יותר 77 מל. תעשה ניסיון, ישראל עם המים. תראה שזה עובד טוב, רוץ על זה עם היין גם. כן, שיטת המקלים, או לאלה שממש קשה, זה רוב רביעית, כגון חולים וכו', שכן רוצים לקיים את המצווה, זה 45 גרם. בסדר? יפה מאוד. מה קורה לבן אדם שמקפיד על העניין הזה של שתיית 4 כוסות? יש אנשים, אין בעיה, גם תן לו 10 כוסות הוא ישתה. אבל מה החשיבות? הילדים שואלים, אבא, למה אנחנו 4 כוסות? הבנו שיש שיר יפה. אבל מה המהות של 4 כוסות? למה? אז אנחנו יודעים, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי, והכוס החמישית כנגד אליהו הנביא, והבאתי. אבל קודם כל, בראש ובראשונה, שתיית 4 כוסות, זה הצלה
מסממנים רעים. הצלה מחיסון. השם ישמור ויציל. אתה לא יודע מי יושב לידך, כן עשה או לא עשה, יש כאלה מסתירים, השם ישמור. קודם כל זה מציל מסממנים רעים, מכל מיני מחלות, מכל מיני תרופות רעות. השתבח שמו לעד, זה עובד. אז זה סגולה גדולה בשם רבותינו הקדושים, שזה הסגולה בלילה הזה של השתייה וגם של האכילה, מצילה את הבן אדם ממוות. להבדיל, אמרתי פעם איזה סוד לגבי שכנים גויים. איך מרחיקים אותם, זוכרים את זה או לא? אז נגלה לכם את זה, אריאל, אתה, אוריאל, אתה צריך להשתמש בזה, כן. גם אני צריך להשתמש בזה. אז כתוב שהיין של הדצח עדש באחיו, איך כתוב, מובא בדברי רבותינו, ששופכים את זה, אל תזרקו את זה, תשמרו לי, אני אצריך את זה. עשית רע אחרה. כן, דצח עדש באחיו, או דם צפרדי הקינים הרוב, רבי יהודה נותן מהם סימנים, יש בכוחו להרחיק את כל המזיקים והמקטרגים. זה נלמד אתכם ככה בסוד, בסוד שיח שרפי קודש, זה לא למצלמה. אבל יש בזה כוחות גדולים, לכן לא לשתות את זה, לשים את זה בקבוק בצד גדי, ובעזרת השם אחר כך נטפל בזה למי שצריך, זה בדוק ומנוסה. יפה מאוד. אז לא רק לשתייה יש, אלא גם לשפיכה. יש בזה סודות, ראיתי זה באחד מהספרים הקדמונים, אורו עיניי. באמת, והיו כמה יהודים שבאמת היו זקוקים לישועה והשתמשו בזה, וזה פעל ממש. כן, יפה מאוד. טוב, הבן איש חי הקדוש כותב שבלילה הזה, לדוגמה אם זה היה נופל בשבת, ידלגו על אמירת שלום עליכם וכו'. ישר יתחילו בליל הסדר. הפשטנים בדרך כלל כן נהגו להגיד, השנה שזה יצא מוצאי שבת, יש לנו את הפסוקים להצלחה, אנחנו צריכים להגיד אותם אחרי, איך קוראים לו? ויזרע יצחק בארץ ההיא, כל הפסוקים וכו', מחיתיך אב ושעריך וכו'. דלגים על זה, מתי אנחנו נגיד אותם? במוצאי יום טוב, ראשון, יום ראשון בלילה, אז אנחנו נגיד את כל הפסוקים האלו, שבדרך כלל אומרים אותם אחרי ההבדלה 130 פעם אליהו הנביא וכו', נגיד אותם בעזרת השם במוצאי יום טוב של פסח. כן, קודם תחילת הסדר פותחים באמירת קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה, מוציא, מצא, מרור, קורא, שולחן עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. שבח והודיה להשם, ואז אנחנו מתחילים לפרט. עכשיו קדש, מה ההלכות שלפני קדש רבותיי? כולם מוחזים בקוט, תזכרו הסיבה לצד שמאל, 45 מעלות, שותים רוב רביעית למי שקשה 45, למי שמעדרין 77 וכו', שידעו. בסדר? מאוד חשוב דרך אגב להביא כערה של מים. וכל הזמן, לפני כל כוס וכוס, אנחנו רוחצים אותה, בדרך כלל נוהגים בזה הרבה עדות. כן, גם הבוחרים, נכון, נהגו בזה, איך אחד אמר לי, מה זה, כבוד הרב, כל השיעורים שלך זה הבוחרים? אמרתי, מהבוחרים אפשר ללמוד הרבה דברים טובים, לכן אני מביא את כל הדברים הטובים שאפשר ללמוד. אז רוחצים בעצם את הקוס, כי לקום כל רגע ולשטוף וכו', זה קצת חסר באווירה. בסדר של הסדר של ההרגשה של בני חורים, הכל רגע. לכן כל אחד ואחד שוטף לחברו, לזה שיושב, לא, המסב עצמו לא ישטוף לעצמו. אם הוא נמצא לבד, נמצא לבד, אין ברירה. אבל אם הוא נמצא לבד, כל אחד שוטף מסביב. אבל לא להפיל את זה על מישהו, אתה תשטוף לכולם את הכוסות. הוא פעם היה עבד במצרים, היום כבר זה הסתיים, זהו. עבדים היינו לפרעה במצרים. בסדר? יפה מאוד. אז כמו שאמרנו, הכוונה שאנחנו צריכים גם להזכיר להם בברכת שהחיינו, מצות על מרור, על סיפור יציאת מצרים, האגדה ועל עצמותו של יום. יפה מאוד. לקטנים, אתם יודעים שהם לא ישתו. את כל היין, זה יין של כפה, זה לא יין זולר. זה יין של כפה, זה משובח. ועד שמכינים, ועד שזה בנמצא, והכל, אז אתה יכול לדאוג להם לכוסות כאלו, ככה, יש כאלו כוסות, כמו כוס מכסף, כזה מפלסטיק כאלה לילדים, כוסות מיוחדים כאלה, מוכרים את זה בחנות. אפשר לחוש להם כזה כוס, שים לו חצי כוס. שים לו כוס שלם, שים לו כוס שלם. אבל להסביר לו, אנחנו עכשיו שותים את היין, שלא ישפר, וכולי, זה ליל הסדר, תראה כמה טרחנו, והכל להסביר להם, באמת, זה עובד. הדבר הזה, זה, הלילה הזה, זה לא רק בשבילנו, רבותיי. עמלנו קשה, ניקינו, טרחנו, הכל, הכל.
השתדלנו, קנינו את הדברים הכי טובים. אתמול הייתי בירושלים, איזה בעלי חסד. כמה חלוקות היה שם, לא יאומן. כמה חלוקות היה. וגם בקהילה, ברוך השם, כמה חלוקות, כמה חסד. עוד תורמים, ועוד, ועוד, והכל שיהיה לכולם כמו שצריך. מצוין, יפה מאוד. כל הכבוד, אשריהם ישראל. כל הכבוד, שהשם ישפיע על כל אלו התורמים, שפע, ברכה והצלחה. אבל אנחנו צריכים להבין שהלילה הזה זה לא בשבילנו, רבותיי. זה גם בשבילנו, אבל זה בעיקר בשביל הילדים. בעיקר בשביל הילדים כדי להשריש להם. את זה הם לא לומדים בחיידר, הם לא לומדים את זה בתלמוד תורה. את זה הם לומדים בבית. איך ייראה סדר הפסח שלהם בעוד מספר שנים שהם יהיו נשואים, זה איך שההורים הנחילו להם, איך שההורים הראו להם את הסדר, איך מתנהגים אל הסדר, זה מה שיראה בדיוק להם. אנחנו מקפידים לקחת יין דווקא אדום, כפי שכתוב הפסוק, אל תראה יין כי יתאדם. יש לנו עוד סיבה שאנחנו לוקחים יין אדום, מהסיבה שהיין הוא זכר לדם. זכר לדם שמה? שהיה מעורב במה? אדם, אדם שהיה מעורב בתינוקות, כן? שהרגו המצרים. אז זכר לכך אנחנו לוקחים יין אדום, בסדר, ויש לו חשיבות. אחינו בני אשכנז נוהגים לשתות יין לבן. וגם בשבילם יין לבן זה מעודר. אין בעיה, אתה רוצה לערבב את שניהם? אין בעיה. תערבב את שניהם, אבל שיראה אדום. בסדר? ולא חייב לשתות יין ישן נושן, או פטישים, או יבש אחרי כוס אחת כבר הוא מרגיש שפוך. לא, ממש לא. תערבב לך. אני בכוס ראשונה ושנייה מקפיד לעשות רוב יין, וקצת להוסיף מתיקות של מיץ ענבים, לא תירוש, תירוש שאנחנו לא משתמשים, של המיץ ענבים של כפז, בסדר? ובכוס אחרונה אותו דבר. כוסות אמצעים שזה יותר, מה שנקרא יותר, נקרא לזה עמוס, בסדר? כי זה אחרי האכילה וכו', וכזו, ואתה רוצה מקום והכל, אז בדרך כלל אני מקפיד שיהיו חצי חצי, בסדר? אבל בדרך, בראשון אני מקפיד שיהיה רוב. משתמשים, אין בעיה, לאדם שקשה לו יין רגיל ורוצה מיץ ענבים, מצוין. אין בעיה, אבל תהדר, אם כבר אתה עושה, תעשה כמו שצריך. בסדר? מי שיכול יין בהכל, אשרה ואשרי חלקו. עוד יותר טוב. אבל שזה לא עבור על חשבון סיפור יציאת מצרים ועל חשבון שאר המצוות, כן? שירגיש אחרי קורך כבר גמור, זהו, נגמר הסיפור. לכן מאוד חשוב הדבר הזה. כן. העניין הזה של השטיפה, כמו שאמרנו, מקורו בסוד. כן, על פי הקבלה, שוטפים כל כוס וכוס, זה נקרא להדיח את הכוס, ואז אנחנו מוזגים את היין. יש אנשים שכל אחד ואחד מוזג לחברו. יש כאלו ממנים מישהו שהוא מוזג את שאר הכוסות ומעביר בין כולם. כמובן, כל אחד ינהג על פי המסורת הידועה אצלו בבית. שני הכוסות הללו, דהיינו שזה כוס של ברכת המזון וכוס הראשונה, חייבות להיות מלאות על גדות, מלאות על גדותיהם, ממש עד הקצה, מלא. כוס שנייה וכוס רביעית, זה היה כוס ראשונה ושלישית. כוס שנייה ורביעית, אתה יכול 150 מל. כן, אתה לא חייב למלא אותה עד סופה. בסדר? בדרך כלל ממלאים את זה עד הסוף, אבל ככה הערתי, כן הערה. כמה זמן אנחנו צריכים לשתות כל כוס וכוס? אז יש לנו זמן הקרוי כדי אכילת פרס. מהו זמן של כדי אכילת פרס? שתי דקות. זמן ששיערו חז"ל כדי אכילת פרס. שיעור. בסדר? השיעור הזה הוא שתי דקות. והיה ובן אדם לא יכול, כגון שקשה לו, עשה טיפול שיניים, כלשהו, משהו קשה לו לבלוע, וכן על זה הדרך חולה, וכן רוצה להקפיד על הדבר הזה, אין ברירה. בסדר? אז הוא יכול קצת לחרוג את הזמן. בסדר? הזמן הזה של שתי דקות הוא גם זמן של אכילת הכזיתות. בסדר? נזכור את זה.
זה גם הזמן של אכילת הכזיתות. סליחה, אני חוזר, טעיתי עוד פעם. השתי דקות זה זמן ארוך של כדי אכילת פרס. איתו יוצאים ידי חובה בדיעבד. לכתחילה, כמה זמן לוקח לשתות רוב רביעית, זה הזמן שאתה צריך לשתות את הכוס. בסדר? עוד פעם אני אחזור. הזמן, כמה לוקח לי לשתות רוב רביעית? 77 גרם. כמה זמן לוקח לי לשתות? 77 מל? כמה שניות. זה הזמן הראוי לשתיית 4 כוסות. בדיעבד, אם שתה תוך 2 דקות, שזה שיעור של כדי אכילת פרס, יצא ידי חובה. בסדר? יפה מאוד. נכון, כל אחד, לפי מה זה יש, בגלל זה הסברתי שיש אנשים שקשה להם. לא, אמרנו ברוב רביעית בבת אחת. בסדר? יפה מאוד. מרן הבן אישך הקדוש כותב שצריך על כל כוס וכוס לברך, כמדומני גם ככה נהגו התימנים. בסדר? על כל כוס וכוס לברך. אנחנו נוהגים על כוס ראשונה וכוס שלישית. בסדר? ומכוונים עליהם עבור הכוס השנייה והכוס הרביעית. שימו לב לזה. לכן מי שנוהג כדעת מרן הבן איש חי, בסדר? כמדומני שזה הבן איש חי. הוא מברך על כל כוס וכוס. יכול להיות, ארז? מה? אז אשכנזים ותימנים, סליחה. כן. אז ספרדים נוהגים לברך על כוס ראשונה ו... שלישית. אנחנו, אשכנזים מברכים על כל 4 כוסות, גם ככה התימנים. לכן צריך לשים לב לכך. יפה מאוד. אנחנו עוברים בסייעת הדשמאיה לאורחץ. אנחנו לוקחים את החתיכת קרפס הזאת, בדרך כלל זה סלרי שבדקנו אותו, ואנחנו הפעם טובלים אותו במשקה. באיזה משקה אנחנו טובלים אותו? יש שטובלים אותו בחומץ, אבל לא יותר מדי. בסדר? מעט בחומץ. יש שטובלים אותו במי מלח, גם שמה שלא יהיה יותר מדי, כדי שלא יהיה כבוש. בסדר? כי אז לא תצא, לא תהיה מורגשת המרירות, זה יהיה כמו מבושל, כבוש כמבושל דמה, ואז לא יצא ידי חובת אכילת קרפס. אתה צודק, נכון, אבל אם זה שוהה במי מלח, זמן מה, כמו מלפון חמוץ וכו', הוא נכבש, הוא נהיה... לכן לוקחים אותו מה שנקרא טרי, שטוף, הבאנו אותו, לוקחים אותו בשיעור של 15 גרם, פחות מכזית. בסדר? לוקחים אותו, מה אנחנו מברכים עליו? בורא פרי אדמה, יפה מאוד, בורא פרי אדמה, מטבילים אותו ואוכלים אותו. איך אוכלים אותו, בעשבה או לא? לא אוכלים אותו בעשבה. יפה מאוד. אבל, מה? נכון. שני דברים אנחנו צריכים לעשות קודם לאכילה שלו. א', כל טבילה, ב', כוונה. דבר נוסף, להזכיר לכולם שלא צריך הסיבה, אבל קודם לזה אנחנו קמים ליטול את הידיים בלא ברכה. נוטלים את הידיים בלא ברכה, כדרך שאנחנו נוטלים ידיים כרגיל כל פעם לפני נטילה, מה שנקרא ג' נטילות על כל יד ויד, לאחר מכן מנגבים את הידיים ויושבים, לא מדברים, זה לא שאסור לדבר, אלא לא מדברים, כדי להמשיך את הסדר ולעשות אותו כהוגן. יש כאלו שנוהגים לעשות נטילה אחת, כפי שאומרים, נטילה הזאת הן מכשרת. בסדר? אבל נטילת ידיים וכו'. רשאים לעשות, כן, אין בעיה, לא צריכים דווקא לעשות. הדין של הנטילה הזו כדין כל נטילה. הסרת טבעות וכו', כל מה שמהווה חציצה,
חייבים להסיר. אדם שדיבר לפני שאכל את הכרפס, צריך לחזור וליטול ידיים? לא. לא חוזר ונוטל ידיים, אלא ממשיך לאכילת הכרפס. נכון. יפה מאוד. והיה אם בירך, מה יעשה? מערך על נטילת ידיים עכשיו. אז ייגע במקומות המחוסים, כגון מתחת לקלפוק שלו, לכיפה, בסדר? ושוב פעם ייטול את הידיים בלא ברכה. כי על הנטילה הזאת אנחנו לא מברכים. מה? איך לעשות בנטילה? זה הפתרון. הלאה. הכרפס, יעשה על זה תשובה. הכרפס, אנחנו אוכלים אותו משתי סיבות. א', זכר לקטונת פסים, ולנו יש קשר מיוחד לקטונת הפסים. ודבר נוסף, זה בגימטריה השם הקדוש, שין סמך. זה לא של הסיטרה האחרה, כן? השם הקדוש שין סמך, וזה שם אלוקים במילוי יוד, אז יש בזה עניין וכו', זה הטעם שאנחנו אוכלים את מה? את הכרפס. אין לנו כרפס, לא הספקנו לנקות כרפס. יש לנו סוגים של ירקות אחרים, מה אנחנו נעלה על גבי השולחן רבותיי? אז אנחנו יכולים לעלות על השולחן גזר, יכולים לעלות על השולחן צנון, זה קצת יעשה התנגשויות הצנון, גם המצות וגם היין וזה. כן, פטרוזיליה, בצל, הבוחר מסיים איזה ירק אחר, איך זה נקרא? זונדה. אה, כן, יפה מאוד, יש לו שם כזה מיוחד. יפה מאוד, אנחנו נוהגים על פי הסוד, לקחת דווקא את הסלרי, לוקחים את הקלחים שלו, לא לוקחים את מה? את העלים, ואיתם אותם אנחנו טובלים, יפה מאוד, ואוכלים. את הכרפס הזה אנחנו לא אוכלים אותו עם מזלג, אוכלים אותו ביד, רבותיי. כן, יש עניין ביד. לאכול אותו ביד, נכון? משום הדבר שטיבולי במושקה, יפה מאוד. חלק מהפשטנים כותבים שבקרפס תעשה חצי הסיבה כזה, לא הסיבה. על חציו תעשה הסיבה, על חציו לא תעשה הסיבה. מנהג על פי הסוד לא להסב. באכילת הקרפס, ככה אנחנו נוהגים כבר מקדמה דנה כולם, שלא מסבים באכילת הקרפס כדי לא לשנות, כן, לא לבלבל את אותם האנשים רק במרור, במקום להסב, הוא, כן, הוא יתאה. יפה מאוד. לא גומרים. למרות שזה טעים את כל מה שנמצא בקערה, משאירים, בסדר, יחד עם המי מלח וכו'. בשנה שזה נופל בשבת, אז באמת המי מלח צריך להכין קודם כניסת השבת. בסדר, לערבב אותם. השנה שזה במוצאי שבת אין בעיה, כנ"ל, על אותו דרך יצא שבת, אז יכולים להכין את המי מלח. הכנתם אותם מראש, עוד יותר תופסים במקרר, הכנת מראש, פתרת את הבעיה. יפה מאוד, עוברים ליחץ. עכשיו אנחנו מגיעים למיוחדות של הלילה. חציית המצה. קודם כל, למה אנחנו חוצים את המצה? סיבה פשוטה, לחם עוני כתוב. הלחמה ענייה. לא הלחמניה, אין לחמניות בלילה הזה. הלחמה ענייה. מסכנים אלה שלא יודעים את ההיגוי. לא אומר אותו נכון, אתה שומע אותו, הלחמניה! הוא כאילו קורא ללחמניה, בוא הנה, איפה הלכת? אני עכשיו צריך לסבול 7 ימים לאכול מצות, השם ישפור. הלחמה ענייה, זה לחם עוני, הנה הלחם עוני, הנה. לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים. אבל לפני שאנחנו אומרים את הלחמה ענייה ומתחילים לספר בעניין של ההגדה, זה לא חוכמה להגיד, כל דכפין יתה ויכול, והדלת שלך נעולה על מנעול ובריח ישראל. אתה חייב לפתוח את הדלת, שבאמת העני והאביון, האלו המסכנים, שאין להם איפה להתארח, כי כולם מפחדים מהשקורונה וזורקים אותם, ואומרים לו, אל תשב פה, אל תעמוד פה על זה, שים מסכה, תאכל את הכרפס מתחת למסכה, כל השטויות והאבלים האלו. אתה צריך לדאוג להם. לכן פותחים את הדלת, ואז מגביהים את המצב, אומרים, הלחמה ענייה, כל דכפין יתה ויכול, מי שרוצה, בבקשה.
על פי הנועל שיש לנו בבית, אוכלים רק הפז. בבקשה, בוא תסב על שולחננו, ניתן לך מפית כזו יפה, נשים עליך, נסדר לך כוס מכסף, תשב, הנה תהיה האורח שלנו. זה חשוב. סיבה שנייה למה אנחנו מגביהים, למה אנחנו חוצים את המצה, מגביהים, מהסיבה כדי לעורר את התינוקות לשאול, מה, אבא, מה אתה עושה? למה אתה שובר את המצה? אתה יודע איך תרחו עליה בכפס במאפייה? איך דאגו שזה לא יהיה שבור? ואתה כל הזמן יודע, כשאתה קונה את המצות, אתה אומר למוכר, בסופר, זה שבור או שלם? שיהיה לי לזה, לברכה. לא, לא, זה שלמים, אחד אחד, כמו שצריך. אז מה אתה עכשיו שברת את זה, אבא? אז זה מעורר, אתה מסביר לו. זה הלחם עוני, ולחם עוני הוא לחם שהוא שבור, מרוסק, כמו העני, שהוא שבור ומרוסק. אז הנה, לכן אנחנו חוצים את זה. מה נעשה עם זה? עוד רגע, בני, אני אסביר לך מה לעשות. סיבה נוספת, כדי שבברכת המוציא, המצה הזו כבר תהיה פרוסה ומוכנה לנו, כדי שגם ממנה אנחנו לוקחים חתיכה, ואוכלים יחד עם שתי הכזיתות, שאנחנו אוכלים אותם בהסבה. יפה מאוד. אז אנחנו לוקחים את מה? את המצה האמצעית, שהיא כנגד שבט לוי. כנגד לוי, כן? יש לנו כהן בראשונה, יש לנו ישראל בתחתונה, ויש לנו לוי באמצע. ואנחנו חוצים אותה לשניים. החלק הגדול שאנחנו חוצים אותו הוא בצורה של האות וו. החלק הקטן הוא בצורה של האות דלת. את מה אנחנו מחביאים, רבותיי? את הדלת או את הוו? כולם שוכחים את זה כל שנה. יפה מאוד. אז את הוו אנחנו מצניעים אותו. יפה מאוד. את הדלת, מה אנחנו עושים איתה? מחזירים בחזרה בין שתי המצות שבתוך הקערה. באמת, במצות דקות קשות, קשה לעשות וו ודלת. אז לכן רבותינו קוזים שיצייר במחשבה שלו, הנה זה וו, זה דלת. אפילו זה יצא בכלל נון. בסדר? נשבר לו ככה, מה לעשות? יכוון במחשבה, יצייר במחשבתו וכו'. אבל במצות רכות פתרנו את הבעיה. אתה מהנדס את זה ככה בצורה כזו, הנה זה וו, וופ, הנה זה דלת, ככה משאיר לו כזה צ'יפ כזה קטן, ונגמר הסיפור. זה הדלת, זה הדלת נכנס פנים, הוו מוצנע, ונגמר. גם יותר קל להצניע אותם, ככה לא שומעים את הרישרושים שזה נשבר. מחביאים את האפיקומן, אפשר להחביא את זה יותר בקלות, שזה מצות רכות. יפה מאוד. אז זה למי שאוהב, אוהב את המצות הרכות. יש לו פתרון טוב למי שלא אוהב. התמודד עם השברים של הוו של האפיקומן הגדול. יפה מאוד. את החלק הגדול, כמו שאמרנו, הוו מצניעים אותו בתוך כיסוי מיוחד, זה כמו כיסוי כזה של תפילין, נקרא כיסוי של האפיקומן, מחביאים אותו בפנים, חלק הקטן מחזירים לקערה. את מה אנחנו חותכים ובאיזה צד? החלק הגדול אנחנו חותכים מצד ימין, דהיינו את הוו שיהיה בצד ימין. והדלת, איפה אנחנו שמים אותה? אנחנו שמים אותה בצד שמאל, החתיכה אותה אנחנו מצניעים. אחינו בני אשכנז נוהגים את הלחם כל כל שבת ושבת לחצות עם סכין. או אשכנזי מודרני אומר, תקשיב, אני קניתי מצות רכות של כפז ויש לי סכין. סכין משובחת מכסף טהור, עם להב מנרוס, אתה מושחזת חד חד, להבדיל כמו סכין של שוחט. ואני רוצה לחתוך עם זה בדיוק את הוו ואת הדלת. מה אתם אומרים? יכול לעשות עם הסכין או לא? התשובה היא לא. למה לא? א' כל כתוב לא תניף עליהם ברזל. וזה נאמר על העניין הזה, כך מכוונים רבותינו הקדושים. דבר שני, זה לא צורה של לחם עוני. אתה מוציא סכין מכסף, אתה חותך את זה על מגש מכסף, זה לחם עוני. זה לחם עשירים זה. ואיפה העניין של לחם עוני הלך מעניה שתגיד? לכן עושים את זה יפה מאוד. את האפיקומן אנחנו מחביאים כי כתוב בתורה, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, וזה רמז, אמרו חז"ל, האפיקומן.
עוברים למגיד. החלק המעניין מתחילים במצוות והיגדת לבנך ביום ההוא. לא מדברים, רבותיי, להזכיר לכולם. עכשיו אנחנו מתחילים את ההגדה, לא מדברים, לא קמים, יושבים וקוראים את ההגדה עד סיום אמירת ההלל. לכן, מי שרוצה לקום לבית הכיסא והכל, קודם קריאת ההגדה. יש כאלו גובר עליהם יצרם, והם רוצים לעשן. הוא אומר, אני רוצה לעשן באמצע ההגדה, לפני מעשה ברבן גמליאל, אני רוצה לעלות כתורת. לא מעשנים באמצע ההגדה, רבותיי. לא מעשנים, להתגבר. למה לעשן בכלל? להתגבר על הכל, לגמרי, לא צריך לעשן לגמרי. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, יש בזה בעיה, נכון? לכן, להימנע מזה לגמרי, להיגמל מזה. יפה מאוד. את המילים שאנחנו מוציאים מההגדה, למרות שזה לא מדאורייתא, רבותיי, ואנחנו אומרים אותם מילה במילה, בהיגוי הנכון, כמו שצריך, כי המהרהר בקריאת ההגדה לא יצא ידי חובה. אבל אדם ששומע, מאחר כן יוצא ידי חובה. לכן קריאת ההגדה כולם לוקחים בחלק, ולא רק שכולם לוקחים בחלק, אלא קוראים אותה כהוגן. לכן תדאגו שיהיה להם הגדות לכל המסובים על השולחן, הגדות עם כתב ברור, קרי, מנוקד היטב, כדי שיוכלו. אל תשקיע לילדים, אתה יכול להביא של הציורים וכולי שיעניין אותם. אבל אתה בעצמך תיקח לך הגדה שהיא מתאימה. השבת הקרובה בעזרת השם, אדם יש לו זמן. יפתח את ההגדה, יראה בדיוק איפה עושים, מה עושים, איך הכל, יכול לשבת עם בני ביתו, להסביר להם. גם ככה סעודות קצרות, במנחה מתפללים מוקדם, יש הרבה זמן. אז אתה יכול לנצל. אחינו בני אשכנז נוהגים, השבת הקרובה, לקרוא את ההגדה, לא את כולה. כן? לקרוא. את רובה, הם קוראים, וגם לומדים אותה והכל. אני, יש לי בבית אגדה, רש למד וו פירושים. שמעתם על כזו אגדה? רש למד וו פירושים. כמה זה בגימטריה? 236 פירושים. יפה מאוד. אז כדאי. זה אגדה נפלאה, ויש עוד אגדות שהוציאו, השתבח שמו לעד. לפי הספרדים, לפי אשכנזים, לפי חכמים כאלו, חכמים כאלו. עדות מסוימות, יש בהם המון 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 חידושים נפלאים, רבותיי. כמה שאתם חושבים שלמדתם וקראתם, לא תאמינו איזה דברים נפלאים יש. של הרב גלינסקי ושל הרב זה ושל הרב ההוא. כדאי לנצל את השבת הקרובה, באמת לנצל אותה כדי להכין הכנה. לא רק גשמית, אלא גם הכנה נפשית, רוחנית, לעניין הזה של קריאת ההגדה. כן. הקטעים החשובים, כמו שאמרנו, כגון מה נשתנה וכו', אנחנו עושים אותם בשירות ותשבחות לבורא עולם, כולם יחד, בשפה ברורה ובנעימה. בשירה זה לילה שעושים בו סדר. לעשות את הסדר כהלכתו לא מהר. מסכנים אנשים שנה שעברה, היה בהם כל כך, הכניסו בהם הרשעים האלה, כל כך פחד, ובהלה, גם את ליל הסדר עשו בחיפזון. כאילו שהם יצאו ממצרים. עשו את הכל בחיפזון, פחדו, מה יהיה, איך יהיה, שהווירוס לא ייכנס להם הביתה, כל השטויות והאבלים הללו. שם ישמור, זה בכלל לא מדבר על זה. אז לכן מאוד חשוב הדבר הזה להקפיד על העניין של הקריאה של ההגדה, כדת וכדין וכהוגן. את ההגדה, כמו שאמרנו, לא קוראים בהסבה. אתה רוצה להסב, זה נוח לך, אין בעיה. בסדר? אבל את ההגדה קוראים כהרגלם, לשתות באמצע, לאכול באמצע, לא, תמתין לשולחן עורך. לשולחן עורך, בעזרת השם תרביץ את כל הפינוקים שבעולם. אבל בזמן ההגדה, זה נטו ההגדה, רבותיי. זה אחד מהמצוות החשובות בלילה, ולפעמים נכנס יצר הרע, וזה העורך שנכנס הביתה, מהכל דכפין יתה ויכול, גם יצר הרע יכול להיכנס. והוא עושה שם השם ישמור ויציל בלגן וכו'. לכן מאוד מאוד חשוב הדבר הזה.
את היין אנחנו שופכים, כמו שאמרנו, דצה חדש באחיו, דם צפרדע וכו', תזיין פעמים. סיבה ראשונה, כי לקדוש ברוך הוא בחרב שלו, יש חרב פיפיות בידם, כן, יש תזיין פיות בחרב של הקדוש ברוך הוא. סיבה שנייה, שיש תזיין פנים לחיות הקודש. היות ויש תזיין פנים לחיות הקודש, כנגדם אנחנו מבצעים את העניין של שפיכת המים. האשכנזים עושים כמו כהן בהזעה, מטבילים את היד בתוך היין ומזים, אחד, כן, דם, צפרדע, כנים וכו'. אנחנו הספרדים, אנחנו נוהגים לעשות את זה מתוך הכוס. כשהייתי קטן, אני זוכר, הייתי לארג' מדי. דם, חצי כוס, צפרדע, כבר בכנים לא נשאר שום דבר ביין. להסביר לילדים שזה לא עכשיו איזה. יש לך הרבה מה לשפוך. כן. אז לעשות את זה ממש בקטנה זה נקרא, אה? דן, צפרדע, כן, כולם, כל המסבים השולחן, כולם, כל הנמצאים, כולם. לאן אנחנו שופכים את זה, רבותיי? לא, שופכים את זה לכלי חד פעמי. חבל, אמרתי לך, תביא לי את זה, אני צריך. כן, שופכים את זה לכלי חד פעמי, רבותיי. שופכים את זה לכלי חד פעמי, בסדר? ומכוונים בשפיכה הזו שיצילנו הקדוש ברוך הוא מהמכות הללו, כי נזכור, עשרת המכות עתידים לחזור מתי? בגאולה של המשיח. וכולנו מצפים, והלילה הזה הוא מסוגל לגאולה, כי בניסן יגאלו וניסן עתידים לגאלו, בפרט בלילה הזה של הגאולה. לכן אנחנו צריכים להקפיד על הדבר הזה ולשמוח ולבקש מבורא עולם שיגאל אותנו. בנוסף, במגיד יש לנו את אמירת ההלל, שהיא משהו מיוחד. ואם תשימו לב, ההלל שלנו בלילה הזה מתחלק. פתאום מחולק. מה, מה, מה? כן, לא, אבל אני מקדים קצת. נכון שהוא נמצא לקראת הסוף, אבל הוא שייך לקריאת האגדה. בסדר, לכן אני מדגיש אותו עכשיו מגיד. אנחנו מחלקים אותו. למה אנחנו צריכים לחלק אותו? למה לא להגיד אותו מה שנקרא הלל, כמו שאנחנו אומרים אותו בבית הכנסת, הלל גמור? למה לא לעשות אותו במושלמות? יש לכך שתי סיבות. הסיבה הראשונה לכך, כי חלק אחד שייך למה? ליציאת מצרים. בהלל. רמוז. והחלק השני הוא מורה על הגאולה העתידה. ובנוסף לכך, אתה כבר שותה את הכוס השנייה והכוס השלישית והכוס הרביעית. איזה שירות ותשבחות אתה אומר על מה? על הכוסות. אז בראשונה ובשלישית אמרנו יש לנו את מה? את הברכות. נכון? בשונה מבני אשכנז, בני תימן. אבל בשנייה וברביעית מה יש לנו? יפה מאוד, יש לנו את העניין של ההלל, וזה שירה ושבח לבורא עולם. אם זה שיר ושבח לבורא עולם, יפה מאוד. הלאה. ההלל, כמו שאמרנו, קוראים אותו שלא בהסיבה. אם אתה מרגיש עייף, אתה רשאי לעמוד ולקרוא, כמובן להיזהר שלא יישפך מהכוס. קריאתו של ההלל צריכה להיות קודם חצות הלילה, רבותיי. בסדר? להקפיד. לא להרביץ עכשיו שולחן עורר, מרביץ כמה שעות, לא. אתה צריך גם להגיע לאכילת הפיקומן מעט קודם חצות. בסדר? גם קריאת ההלל וכו'. לכן צריך לעשות את זה. והיה והגיע זמן של חצות, או שלא הספיק, קורה גם אז עם ברכה בשם ומלכות. יפה מאוד. עוברים לרוחצה, כולם קמים ליטול ידיים. אחרי שהסחנו את דעתנו באמירת ההגדה של מגיד, והקושיות והחידושים כולם, אנחנו קמים ליטול את הידיים שוב פעם כהוגן, אבל הפעם עם ברכה, בכוונה, מנגבים לאחר מכן את הידיים. ואנחנו ניגשים לאן? אנחנו ניגשים לאכילה של המצה, לפני הסעודה, כן? יש לנו את האכילה
של המצה. אנחנו לוקחים את מה? את המוצי שלנו, יחד עם הכזיתות, לחלק אותם רבותיי לכולם, את הכזיתות, עד שהם קמים וחוזרים לשולחן, בדרך כלל זה לוקח זמן. תמיד טוב לנהוג ככה כל ימות השנה כולה, שראש הסדר, דהיינו האבא, נוטל את הידיים באחרונה, כדי שכולם יהיו ולא יעקבו את, כן, בברכת המוצי. פתאום זה עסוק עכשיו באוכל, והשני לא הביא לו את הקטשופ, והשלישי לא זה. לכן כולם נוטלים את הידיים, ניגשים מיד למה? לשולחן, ואז בעל הבית עצמו מה הוא עושה? הוא מתחיל את הברכה, כן, של המוציא לחם מן הארץ וכו', תובל את זה ומיד מחלק. לכן את הכזיתות, בזמן הזה ימנה מישהו שיחלק לכולם את הכזיתות, לפי השמות שלהם, יביא לכל אחד ונגמר הסיפור. אנחנו מברכים, כמו שאמרנו, שני ברכות. ברכה ראשונה זה על המוציא לחם מן הארץ, יפה מאוד. והברכה השנייה על אכילת מצה. למה לא להפוך? למה לא קודם על אכילת מצה ואחר כך המוציא לחם מן הארץ? תדיר, יפה מאוד. תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. מה תדיר לנו פה? המוציא. וזה לחם שלנו. כבר ממתי זה לחם שלנו? מיום? חמישי, שישי, תלוי כל בית, אדם מכניס את הפסח, זה כבר לחם שלנו. אז אנחנו אוכלים מטוגן. אז אנחנו אוכלים את זה, טעם של מצה ממש. לא מטוגנת, לא מבושלת, שום דבר, אורגינל. לכן תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. שהחיינו, לא נברך פה, למה? מתי חיוונו עליו, זוכרים? חיוונו עליו בקידוש, יפה מאוד. בברכה הזאת של המוציא יש לנו פה עוד כוונה רבותיי, והכוונה היא גם על אכילת הכורך שנאכל אנחנו מכוונים בברכת המוציא, וגם על אכילת האפיקומן. יוצא שיש לנו כמה כוונות. א' כל בברכת שהחיינו, כוונה שנייה זה בעניין של המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה, לאחר כך שנאכל את הכורך ושנאכל את האפיקומן. לכן בברכה הזאת, בברכות הללו, אנחנו נכוון גם על העניין של כורך ואפיקומן. יפה מאוד. אנחנו לוקחים את שלושת המצות כולם, שניים מהם ללחם משנה, האמצעית, הדלת, היא פרוסה כדרכו של עני, ולוקחים את שני המצות, את שלושת המצות ירד כשהחצויה באמצע, כדרך ברכה, כן, 10 אצבעות וכו', ולאחר מכן שומט מידיו את מה? את המצה התחתונה, כן? ומברך את על אכילת מצה, כן? קודם בירך המוציא לכם מן הארץ, מיד שומט מידיו את התחתונה, מברך על אכילת מצה, לוקח כזית מתוך המצה שיש לו, כן? זה הראש הסדר, לוקח כזית מתוך המצה הגדולה, יחד עם חתיכה ממה? מהלחם עוני, מהאמצעית, תובל אותה מעט במלח, מנער אותו. הסיבה, שוב פעם, למה לא להרגיש את המלח? מה רע? תן לי להרגיש את המליחות. קשה לאכול את זה ככה. לפעמים המצות הרכות הן קצת חונקות. כן, פייבש וכו'. אחרי הגדה רונן, פייבש. הוא אומר, אני רוצה לטבול קצת במלח. מלח יש לו רטיבות קצת. זה אולי יקל עליי, תן לי קצת טעם. לא, הרגשה של לחם עוני, רבותיי. לכן תובל קצת, וסיבה שנייה זה חיבוב מצווה המצה הזאת. אם זה חיבוב מצווה, כל כך חיכית ללילה, אז התאפקת, לא אכלת מצות וכו', אז לפחות שיהיה לך טעם. וזו הסיבה שלא אוכלים מצה בערב פסח, שטעמה טעם מצה ולא מבושלת או מתוגנת. למה? כי הגמרא אומרת, כאילו בעל ארוסתו בבית חמיב. אדם שאוכל מצה, לא יתאפק, אמרו לו, רגע, עוד רגע תתחתן, לא, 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 עכשיו, עכשיו. בבית חמיב כבר בעל ארוסתו. לכן אנחנו מקפידים על הדבר הזה מאוד, בעניין של אכילת מצה, להמתין איתה ולא לטעום, מלבד זמן המצווה, שזה עכשיו בברכת המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה. לאחר מכן שטעם, מחלק חתיכה מהלחם משנה הזה, כן, לכל שאר המסובים, ואז הם אוכלים את זה יחד עם הכזיתות כולם. כל אחד מהמסובים, אמרנו, אוכל שתי כזיתות. בסדר, אחד של המוצי, אחד של אכילת מצה. למי שקשה לאכול, יכול לבלוע אותם.
כן? פה מדובר על הרכות, לא על הקשות, כן? זה מפחיד. יפה מאוד. לא יכול, אז ללעוס אותם טוב. היטב, ואז יבלע אותם אחד אחד. כמה זמן אנחנו צריכים לאכול, רבותיי? הזמן הוא 2 דקות כדי אכילת פרס. זה הזמן, כן? מתחילים את הזמן הזה בלי סטופר, ישראל. זה רק עם שעון, מסתכלים, הנה עכשיו. אקשן. מתחילים 2 דקות מהלעיסה הראשונה. אנחנו מתחילים. יש אנשים שקשה להם, רבותיי. יש אנשים שיש להם שיניים תותבות, יש אנשים שיש להם כל מיני איזה, אין ברירה. אין ברירה, אנחנו מקלים איתם, עד 7 דקות. בסדר? ולכן, אי אפשר, לא אכלת, כן אכלת, אי אפשר, אין דיבורים. מיד מתמקדים למצווה, לכן לפני שאנחנו נוטלים את הידיים, להסביר להם את זה. קחו בחשבון להתמקד במצווה, לעשות אותה. כתיקונה תוך 2 דקות, לא הספיקו, לא הספיקו, מה לעשות? כל אחד וקצב הלעיסה שלו. נכון, המצות הרכות זה ממש יותר קל, כזית שם זה משהו כזה, בסדר? ממש קטנצ'יק, הבעיה זה ללעוס את זה, זה לא כזה קל. כן, זה קל מבחינת הנראות, אבל מבחינת איך קוראים לו זה מאוד קשה. כן, אני, סליחה שאני אומר את זה, אני מעדיף את המצות הדקות, זה אצלי רץ יותר מהר. בכל אופן. כן. יש לי גם את המצות הרכות, אבל אצלי רץ יותר מהר המצות הדקות. מה? כן, יש גם דעה בין לבין. אבל בסדר, עד 7 דקות, ככה. לתת להם את הזמן שלהם. נכון. שמים את זה לפני, מביא להם חתיכה מתוך, ואז יפה מאוד. שום סלט, שום לפתן, שום מטבלה, שום נוזל כלשהו, לא מטבילים עם הכזיתות הללו, עם המצה. כשמה כן היא מצה, ואוכלים אותה כך כמות שהיא. בסדר? לחם עוני ממש. אנחנו אוכלים, כמו שאמרנו, על פי הסדר הבא, במוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה, רוני, אנחנו נאכל 2 מצות, 2 כזיתות, כן? בקורך נאכל 1, ובאפיקומן עוד 2. בסדר? למי שקשה, כמו שאמרנו, באפיקומן אוכל 1, בסדר? ואז יצא שהוא אוכל 4 כזיתות. למי שעוד יותר קשה, מה יעשה? אז יאכל 3 כזיתות. 1 באמוצי, 1 בקור, 1 באפיקומן. עוד יותר קשה לא יכול, רק באמוצי ובאפיקומן. ממש קשה ולא יכול, רק באפיקומן. אבל אני לא חושב שיש אחד כזה. שיהיה ממש ממש קשה לא, אלא אם כן זה חולה או משהו. שהוא ממש שוכב. כן? בדרך כלל, אנשים נורמליים אוכלים את 4 כזיתות, לפעמים גם מבקשים יותר. מה נגמר? זהו, זה הכזית שלי, איך זה נגמר כזה מהר? מצות טעימות. הלאה, מרור. מקורו או מצוותו מדי רבנן. אכילת מרור. הטעם לכך, כפי שאומרת התורה, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. בכוונה שאנחנו נכוון טרם אכילת המרור, שזה בעצם החסה שלנו, בסדר? אנחנו נכוון למתק את הדינים. כי מרור זה בגימטריה מם וו תף, מוות. על ידי שאנחנו לועסים אותו בשיניים, אנחנו ממתקים את מה? את הדינים. לכן יש פה עניין לפי הסוד חשוב. תכלס, המרור של ימינו הוא ממש מתוק. הוא לא מר, אז איזה מרור זה? אלא התשובה היא, אם תשאיר אותו בחוץ, והוא מה שנקרא קצת הזדקן נקרא לזה, כן, מהלחות, מהאוויר, הוא יהיה מר. אז לכן הוא קרוי בשם מרור. על סופו. בסדר? בתחילתו באמת הוא מתוק. אבל על סופו, אם תשאיר אותו, הוא יהיה מר. יש כאלו שמביאים את המרור האורגינל. פעם אחת שהייתי גר בבית הישן, הגיע איזה ערבי. לא, מה אתה עושה בגינה למטה? שבת עכשיו, מה אתה עושה? זה לא גינה שלי, גינה של כל הבניין. הקומה השנייה הייתי גר.
מה אתה עושה? אומר לו, זה כבוד הרב, זה מרור. מה מרור? זה חסה, אומר לו, זה המרור האורגינל. אנחנו ערבים, אוהבים את זה, אני לוקח את זה, ראיתי פה זה גדל, אני עשיתי לך פה בדשא. אמרתי, לא, לא, לא עשית לי שום דבר, זה שבת היום. לא, אז אני לוקח את הכל פה. אמרתי, טוב, זה גינה שלך, תעשית מה שאתה רוצה, זה לא שלי. אני אין לי חלק בגינה הזאת. כיסח שם את כל הגינה כמעט. הוא אמר שם, הוציא משם כמעט זה. עגלה של מרור. לא יודע מה עשה עם זה, אוכל את זה, מוכר את זה, לא יודע. אבל זה לא החסות, זה המרור האורגינל, כך הוא אמר, לא יודע. מה זה נקרא, צריך לבדוק במקורות. זה המרור האורגינל, לקח את זה, הוא אומר, זה טעם מר, בדיוק, זה המרור. אנחנו נוהגים לקחת החסה, בדקנו אותה היטב, הכל כעוגן, פתרנו את הבעיה, ואנחנו אוכלים אותה, נקראת, כמו שאמרנו, על סופה, שהיא נהיית מרה. אנחנו טובלים אותה מעט בחרוסת, ואנחנו גם מנערים את זה, כן? לא לנער את זה על הבגדים של ה... זה שיושב לצידנו. לנער את זה ככה בעדינות. מה הסיבה שאנחנו טובלים בחרוסת? החרוסת יפה מאוד, זכר לטית. היא זכר לטית, זה לא כדי למתק את המרור, כן? לכן אנחנו מנערים את זה. זכר לטית, ניערנו את זה, נגמר הסיפור. יפה מאוד. ולמה דווקא חרוסת? כי חרוסת היא על שם הלבנה שהייתה. ממה היא הייתה? מחומר שנקרא חרסית. לכן היא קרויה בשם חרוסת. נכון, אין לנו ברכה על המרור, כי הוא, סליחה, אין לנו ברכה על מה? על החרוסת, כי היא בטלה למרור. עושים בה מעט. ואנחנו אוכלים אותה גם יחד, לכן אנחנו טובלים מעט ולא מברכים על החרוסת הזו. סיבה נוספת למה אנחנו טובלים אותה, כי כתוב שבמרור יש כמין ערס, וכדי שמה, שאנחנו לא נגיע חס ושלום לכלל סכנה כפי שהזהירו אותנו רבותינו כל ימות השנה כולה, לכן אנחנו טובלים אותה מעט במה? בחרוסת כדי לבטל, לכאורה, אם נותר שם הארס, לבטל אותו. זה הסיבה. בא בן אדם אומר, כבוד הרב, אני רוצה לאכול את המרור לפני אכילת מרור. מותר או אסור? בא לי עכשיו לאכול מרור. אני לא יכול להתאפק. אסור לו. למה? כי אכילת מרור היא מצווה מדי רבנן. כן? טעמה מדי רבנן. לכן אל תפספס את מה... אל תקדים את המאוחר, מה שנקרא, ותאכל את המרור קודם לכן, ואז תפספס את העניין של דרבנן. תמתין בזמן, תאכל אותו כמו שצריך. כמה אנחנו, מה? כמדומני, נכון, כן. אומרים חזל הקדושים, שיעורו של המרור, כמה הוא? 30 גרם, 28 גרם, כן, שוקל אותו, 30 גרם, מחלק אותו בכולם בסקיות, כמו שאמרנו, פתרנו את הבעיה. אבל שימו לב מאוד, שאנחנו שוקלים אותו, אנחנו לא יכולים לשקול אותו שהוא פתוח, עם אוויר, לכאורה. אנחנו צריכים לקבצ'ץ' אותו, ולהכניס אותו פעם, עשה איזה יהודי יקר, בדיקה של כזה דבר, שם אותו בתוך גודל של קופסת גפורים, קבצ'ץ' אותו לתוך קופסת גפורים. קופסת גפורים, כן? קיבץ את הכל ונגמר, שקל את זה, זה היה 28 גרם, הוא לקח בחשבון את הקופסה, כן, לפני כן כמה היא שקלה, ראה איזה בדיוק 28 גרם, נגמר, זה המרור שאתה צריך לאכול. בסדר? אתה לוקח את זה פתוח, יכול להיות שבאמת הוא 28, יכול להיות שאם תקבצ'ץ' אותו הוא לא 28 בכלל. בסדר? האוויר שבו. האוויר שבו. מה אכפת לי? לא מקפשש אותו לפני כן. אתה יכול לשקול אותו לפני כן. בדרך כלל את המרור אתה יכול לעשות אותו מראש, מה שנקרא, או אופציה שנייה, אז תעשה אותו. שים אותו בסקית, תקשור אותו. בסדר? שים אותו בסקית, זה לא יקרה כלום. סקיות וקום כאלה. אנחנו צריכים להקפיד את המרור לא שוטפים בחומץ. יש אנשים אומרים, אני נקץ ומתולעים. עם חומץ, זה נקרא כבוש. כן?
לכן אנחנו שוטפים אותו כדת וכדין. האשכנזים מקלים בעניין של חומץ, אנחנו לא כובשים אותו. לא ממלח, לא חומץ, שוטפים אותו היטב, בודקים אותו בשולחן שיקוף, כמו שאנחנו נוהגים תמיד לבדוק, ופתרנו את הבעיה. בחרוסת שלנו אנחנו שמים הרבה סוגים של פירות. מוסיפים עליהם כמו תפוחים, שקדים, אגוזים, תמרים, יש כאלה מוסיפים צימוקים, וכן על זה הדרך. ואנחנו מוסיפים גם יין אדום לתוך הרוסת, ואז הוא מקבל את הצבע, מה שנקרא המושחר הזה, חום כזה, ממש זה תענוג עולמי. יש כאלו מוסיפים גם זנג'ביל, נותנים לו עוד יותר טעם. אם חייב, לא, תעשה איך שאתה אוהב. רק תמרים? אתה יכול לעשות רק תמרים. אבל זה קשה להטביל את זה, זה יותר נהיה מריחה. זה עדיין, זה לא החרוסת בקיצור, תקנה מכפה, זה שם חרוסת ממש טעימה. יפה מאוד. החרוסת, כמו שאמרנו, לא לעשות אותה עבה מדי. שיהיה קצת דלילה כדי שנוכל לטבל ולנער. מאיפה אנחנו לוקחים את החרוסת? לכולם יש בה זה, לוקחים את זה בדרך כלל מאיפה? מהקערה. יפה מאוד. מתי אנחנו נטביל את זה? לפני שאנחנו מברכים. על אכילת מרור. למה לפני שאנחנו מברכים על אכילת מרור? שלא יהיה לנו הפסק, יפה מאוד. לוקחים את הכזית מרור, בבת אחת, לא יכול, יש לו שתי דקות לאכול את זה, בדרך כלל אוכלים את זה איזה. כן? לא יכול ממש, כמו שאמרנו, בכזיתות, כן? שאוכל עד שבע דקות. יפה מאוד. את המרור אנחנו אוכלים באסיבה או לא? לא אוכלים אותו באסיבה. מתי נאכל אותו באסיבה? יחד עם הכורך. יפה מאוד. אז הנה מגיעים עכשיו לכורך. אנחנו לוקחים את הכורך, מצה השלישית שנותרה לנו, כורכים אותה יחד עם הכזית של המרור, מטבלים אותו במה? בחרוסת, שוב פעם קצת, ואנחנו אומרים נוסח מיוחד. זכר להלל הזקן, שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת. לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו הוא, כפי שהרב שמאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים הזכיר בשיעור, אי אפשר תכלס לכרוך עם המצות הדקות, אי אפשר לכרוך, אי אפשר, זה נשבר, זה פה נופל, פתאום מתלכלך. המצות הרכות זה מצוין לכורך, אתה עושה את זה כמו אלפה, מגלגל אותו בפנים, נותן לו ככה איזה מריחה עם הלקלקן, זה נקרא, של החרוסת, או מטביל אותו קצת, ואוכל אותו באסיבה, פתחת את הבעיה, זה באמת מצוין. בזה אין לי ברירה, אני לוקח את הרכות. שם, נגמר הסיפור, כי בדקות זה... אם תרטיב קצת את זה, טוב, לא יודע, שלא ישבר, שלא יתלכלך, לא יודע. עושה שחור בידיים. מה? לא, בקטנה, הוא לא מתכוון שעכשיו זה אותו ממש... יפה מאוד. מאוד הקפידו בעניין של האפייה על נושא של כפילות, כן? אז גם תסתכלו אתם, שאתם פותחים את המצות וכו', שאין כפול. אחד עולה על גבי חברו בצורה כזאת. נגיד זה המצה, חתיכה אחת פה, נכון? וחתיכה אחת עולה על גביה. ביניהם פה בפנים יכול להיות בכלל שזה לא נאפה. ואז זה בצק, נפקמינה למי שמה? שרוצה להטביל את זה במרק או משהו. בסדר? הוא לא יכול מהווה בעיה, אם זה לא נאפק ההוגן. לכן, יש כאלו שרואים שהמצות שלהם לא, מה עושים בערב חג? מדליקים את הגז, וממש נותנים למצות עוד כמה רגעים של חום, משחירים אותם קצת. זה הסיבה, אנשים תלוינים, המצות מלא שחור, המצות מלא טעם של אפר. הלו, זה טעם של מצה, לחם עוני, מה אתה רוצה לאכול? חלות של שבת? חלות של שבת תתפנק. אבל זה לחם עוני, לחם עוני, אוכלים אותו ככה, מה לעשות? תמיד רבו המתלוננים. לכן לא לשים לב, להפך, להסביר להם את העניין הזה של המצה, כיצד צריך לאכול אותה. אנחנו הספרדים, כמו שאמרנו, מטבילים, מה שנותר מהחרוסת נותר,
האשכנזים יותר מנערים את זה, כן? ואז הם אוכלים כדי שיהיה יותר את ההרגש של המרור. היה קורחן ואוכלן, בבת אחת לא היה כתוב שהמורה החרוסת. ואת החרוסת המוזר אל עתית. לכן האשכנזים יותר רוצים להרגיש את הטעם של המרירות. יפה מאוד. השיעור, כמו שאמרנו, כרגיל שוב פעם, זה כזית מצה ו... כזית מרור. אותם אנחנו מצרפים יחד. גם פה המדקדקים נוהגים להכניס את הכל לתוך הפה. שיהיה ממש אכילה של כזית בשלמות. אז זה במצות הרכות, עוד פעם זה קל יותר. במצות הקשות אי אפשר להכניס את הכל. לאן תדחף קודם? צריך שם הפה בלי עין הרע. גדול. לכן להקפיד על הדבר הזה בצורה כזו חכמה. יש אולי פתרון, אולי לשבור אותם, בסדר זה כזית, לשבור אותם ויניח, ודאי צריך שזה יהיה דווקא כזית, בסדר? לכן זה פתרון ולא פתרון. קחו את הרכות, תשתמשו בהם, זה עולה עוד כמה שקלים, לא קרה כלום, הוצאות שבת וחג, מה אתם דואגים? הקדוש ברוך הוא מחזיר. אז שילמת 250 שקל, מה קרה? להפך, הרווחת. עוברים לשולחן העורך, כולם חיכו לזה לגפילדה פיש, אה? חיכה לדגים, לפינוקים, יפה מאוד. למה אנחנו אוכלים דגים? הרי זה לא ליל שבת, זה לא סעודה שלישית, זה סעודה רביעית. סעודה רביעית בכלל, בדרך כלל אוכלים את השאריות של החמין. לא אוכלים דגים. מה העניין בדגים? זכר לדגים שמה שהיו במה? בנילוס. בנילוס. ותפרי אומרת האגדה בנוסח ותפרי ותרבי. כדגים, חול. שם נוסח. תראו את זה בתוך האגדה, מה? הקדוש ברוך הוא היה משלם להם שכר ליהודים במצרים. הם היו עמלות קשה אנשים, בקדושה, בצניעות, מיועדות אך ורק לבעליהן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שהיו שואבות את המים? היה גם שולח את הדגים שיכנסו לתוך הדלי שלהם. הייתה מגיעה עם המים, שתי קדי מים, על הכתפה, אמרת לבעלה, השתבח שמו לעד, הנה הבאתי לך מים. אני רואה פה קרפיון, איך הגיע לפה? אני רואה פה סלומון, איך הגיע לפה? אני רואה מושט, איך הגיע לפה? איך הגיע זה? יפה מאוד. אז זה הקדוש ברוך הוא סיבב את הכל, שמה? שיהיה להם גם צ'ופרים שם. אז גם במצרים שעבדו קשה, היה להם צ'ופרים למי שהיה מתנהג, כהוגן על אחת כמה וכמה איתנו. לכן זה סיבה למה אנחנו אוכלים דגים בסעודת שולחן עורך. יפה מאוד. תשימו לב רבותיי, בשולחן עורך לא לאכול יותר מדי. יעלה על שולחנות דגים, בשר, זה יום טוב, אין בעיה, אין שמחה לבשר ויין. אבל שימו לב לדבר הבא, אדם צריך להשאיר לעצמו מקום, כי אפיקומן כתוב שנאכל על הסבה. מה זה על הסבה? לא שאתה כבר חנוק ואתה לא יכול לאכול יותר, אתה כבר בא לך להעקי, אז אתה דוחף את האפיקומן. זהו, בלית בריילה, דחפתי, זהו, ריבונו של עולם קיימתי, לא, לא. זה לא קיים מצוות אפיקומן, זה שים יד, יקי, ויאכל את האפיקומן. ואם אכל בצורה כזאת, לא יצא ידי חובת אכילת אפיקומן. לכן מאוד חשוב הדבר הזה, שאת האפיקומן נאכל על הסבה. לכן לא לשתות הרבה. למרות שצמאים, תמתין לסיום השולחן העורך, אז תשתה לך כוס שתיים ונגמר הסיפור. האדם שותה, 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 שותה. אוכל, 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 מגיע לאפיקומן. וואי, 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 וואי. ונודע כי באו אל קרבן. אני כבר מרגיש עמוס. זה לא טוב. יפה מאוד. בלילה הזה, בשונה משאר הלילות שאנחנו משאירים מקום בשולחן לחורבן בית המקדש, בלילה הזה אנחנו לא מעלים צער על שולחננו. לכן אם אתה נוהג כל הזמן בכל הסעודות להשאיר מקום פינה זכר לחורבן בית המקדש, לא רק העמל, מה שעשית מעל הפתח של הבית או מול הפתח, אלא גם הפינה בשולחן שהיא זכר לחורבן בית המקדש, בליל הסדר לא משאירים זכר לחורבן בית המקדש מקום. כנ"ל גם אנחנו לא אוכלים את מה? את הזרוע, שזה הצלי. למה בלילה הזה לא אוכלים צלי? מתי יאכל אותו את הכנף הזאת? את הכנף או את החתיכת בשר הזה של הצלי? יכול לאכול אותה מחר בבוקר. בסדר? מחר בבוקר רוצה ביום טוב לאכול אותה? אין בעיה לאכול.
אבל בלילה לא אוכלים דבר צלוי. מה? לא שמעתי. זה אנחנו עושים זרוע של עוף או חתיכת בשר וכו', כל אחד לפי מנהגו. מה? זרוע של עוף, כן. סגולה לחתונה, מה? זרוע. זה סגולה לחיסול, ביד חזקה ובזרוע מחוסנת, הם אמרו. השם ישמור. כן. סגולה להינצל מחיסול. צפון. מגיעים לצפון, אז האפיקומן מביאים אותו. הסיבה שאנחנו אוכלים את האפיקומן בסוף, כדי שישלח לנו את הטעם של עוד, של המצווה, של אכילת האפיקומן. דבר נוסף, כי אם חס ושלום הוא היה רעב, הוא היה לוקח את הפולקה, שהוא זכר למה? לאפיקומן, והיה שובר לו את העצם מרוב הרעב. הוא אומר, מה זה, מה החתיכה שנותר לי? אני אוכל גם את העצם היום, לכבוד יום טוב. לא. לכן שמו את מה? את האפיקומן בסוף, ככה אכלת את האפיקומן, האפיקומן מגיע זכר למה? זכר לקורבן פסח, כן? האפיקומן, לכן שמו אותו במה? שמו אותו בסוף, נגמר הסיפור, הנה אכל אותו, רגוע עכשיו. המדקדקים, כמו שאמרנו, וככה אנחנו נוהגים, לאכול שני כזיתות של האפיקומן, אוכלים איתו יחד עוד כזית, ולחיים טובים ולשלום ממשיכים הלאה בסדר. גם כאן אנחנו צריכים לאכול אותו ב... הסיבה, רבותיי, את האפיקומן, את האפיקומן בהסיבה. אנחנו נוהגים לשייר ממנו, זה סגולה להצלחה. כך מובא בספרי רבותינו, זה סגולה להצלחה, לשייר ממנו חתיכה. זה עובד, הסגולה הזאת, לא לשנה הבאה, להצלחה. אם יש לו איזה מבחן, יש לו משהו, איזה משהו, לא יודע איזה מקום שהוא רוצה להצליח, בית משפט, השם ישמור. זה סגולה להצלחה, ידעו, ויקח איתו את החתיכה של האפיקומן. מי זה היה? אני לא זוכר, מגדולי עולם. זה מובא בהגדה של פסח, אבותינו סיפרו לנו, תראו את זה שם, הכחול כזה, שהחתיכה של האפיקומן הצילה אותם מהסערה של הים, הוא השליך את זה לים והים נרגע. לא זוכר בשם מי זה היה, אחד מגדולי עולם. אז האפיקומן הזה יש בו מעלות חשובות מאוד. לכן לשייר אותו, אני כל שנה שומר, יש לי במגירה, אני פותח, ובעור חמץ אני שם את הישן, או במשייר את הזה, האפיקומן, שומר את זה, יש בזה מעלה סגולה, עוטפים את זה, שמים את זה בפינה בצד. אחרי האפיקומן, רבותיי, שום דבר לא מכניסים לפה, מלבד את הכוסות שיש לנו לשתות. בסדר? שום כלום. לא אכילה, לא שתייה. לכן כל מה שאתה רוצה לאכול, תביא אותם לפני האפיקומן. בא לך פיצוחים, פיצוחים. בא לך פירות, פירות. הכל תביא אותם בשולחן עורך. בסדר? כמובן, מה שצריך לברך, מברך. כן, על זה הדרך. עדיפות היא לא להעלות דברים כאלו על השולחן. סעודה של שולחן עורך, נגמר הסיפור עם קצת מצה, כדי שישאר מקום לאפיקומן, וכדי שהוא לא יקרא את האגדה שהוא מסתול. כי אנשים, לפעמים הוא מגיע, הוא בקושי יכול לקרוא את האגדה. ואז הפסדת את אחד מהמצוות העיקריות בלילה הזה, שזה אמירת האגדה. מילה במילה. לכן שימו לב לדבר הזה, רבותיי, שיהיה הכל כדת וכדין. יפה מאוד. כמו שאמרנו, האפיקומן, הארון, מעט קודם חצות היום, אנחנו אוכלים אותו. והיה והגיע חצות, הגיע, הגיע, אין מה לעשות, התארך בסעודה, התארך בדברי תורה, אין ברירה. יפה מאוד. אדם רוצה להעביר, לפעמים מאוד קשה לו. וואי, לפחות מים, מים, מים מותר לשתות. אין בעיה, אתה יכול לשתות, אחרי הים בפרט וכו'. יכול לשתות מים. סיימנו את אכילת האפיקומן, עוברים לברך. מוזגים לנו את הכוס השלישית, מברכים עליה ברכת המזון שאנחנו אוחזים בכוס, לאחריה ברכת בורא פרי הגפן, ושותים את הכוס בהסבה. מה עם ברכת המזון? ברכת המזון דאורייתא, רבותיי, להיזהר, לא עושים אותה בהסבה. כן, ברכת המזון דאורייתא, מילה במילה בכוונה, כשהוא ביישוב הדעת גמור. בשעת הברכה, כמו שאמרנו, יחזיקו את הכוס. הלל. אנחנו אומרים את ההלל
פעמיים בלילה הזה, אחד אחרי תפילת הלחש של יום טוב, כן? דהיינו אחרי תפילת העמידה, והפעם הנוספת זה אמירת ההלל מתי? בהגדה. יפה מאוד. הסיבה לכך שזה כעין ההלל שאנחנו אומרים בהגדה, וכעין אמירת אלוהי נשמה שנתת בי תאורי, שאנחנו אומרים. דבר נוסף, אנחנו לא מברכים על ההלל, סליחה, אנחנו לא מברכים על ההלל בגלל שזה כמו אלוהי נשמה, אלוקי נשמה. סיבה נוספת שאנחנו לא מברכים על ההלל, כי מה? כי זה אחרי פסוקים, ואין סיבה שנברך אחרי פסוקים שכבר אמרנו אותם בתחילה, לכן לא צריכים את הברכה. בעת אמירת ההלל אנחנו אוחזים בכוס הרביעית, רבותיי. לאחר מכן כולם יחד הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, אנא השם הושיענה וכולי, גם אם יש שני סועדים, אחד אומר והאחר עונה לו, וכן על זה הדרך. לשתף גם בהלל הזה בשירות ושברות לבורא עולם את כולם, לא לוותר על זה. אני לפעמים שומע אנשים, מה עושים? הם קוראים את ההגדה בקושי, עוברים לשולחן עורך, זהו, שכחו מליל הסדר. כבר השקעת, עמלת, קנית, טרחת הכל, סיים את ליל הסדר כהוגן. סיים את ליל הסדר כהוגן, למה להיות עצלן? לכן, גם אותם האנשים שלא מבינים במשמעות הזאת, להסביר להם החשיבות של ליל הסדר. אתה רוצה להגיד חידושים על ההלל. באמצע ההלל מותר, אין בעיה. בסדר? באמצע ההלל? יכול לעצור, רבותיי, התחדש לי פה על הפסוק הזה, עלו את השם כל גויים, שבחו כל העולים, שבחו כל העולים, בואו תראו איזה חידוש התחדש לי, תגיד. אין בעיה, מותר להגיד חידושים באמצע. מה? בכל הסדר, בכל הגדה אפשר לעצור את זה. כן, אין בעיה. בסדר, דברים בטלים בוודאי ובוודאי שלא. בסיום ההלל בדרך כלל, אנחנו עונים אמן, פה אנחנו לא עונים אמן. מיד אנחנו שותים את הכוס הרביעית, לאחריה אנחנו מברכים ברכה אחרונה. על מה אנחנו מתכוונים בברכה, כן, של הכוס הרביעית? גם על הכוס השלישית ששתינו מקודם. מה אנחנו עושים עם הכוס של אליהו הנביא? אמרנו שמעלים כוס כנגד, והבאתי, נכון? ארבע לשון של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, מים והבאתי, כנגד אליהו הנביא, מה אנחנו עושים איתה? אז אנחנו נוהגים לעשות ככה, בכל כוס וכוס, גם אנחנו מוזגים מעט לכוס של אליהו הנביא. ואז מכסים אותה, בסדר? בבוקר אנחנו מקדשים על היין הזה, על הכוס הזאת, ומחלקים לכל המסובים מהכוס, כי בבוקר לא כל אחד מחזיק כוס. בלילה מחזיקים כולם כוס, בבוקר כל אחד לא מחזיק כוס. רק ראש הסדר בעצם, ראש הבעל הבית, הוא מברך על הכוס. בקידוש של יום טוב. לכן מהכוס הזאת הוא ייתן אחר כך יתאים לשאר הכוסות, כן, שהוא מכין לתת לכל אחד טעימה מן העין בבוקר. לכן היין הזה, גדי, זה יין של אליהו הנביא, שאנחנו לכבוד אליהו הנביא. הכוס הזאת הביאו כוס משובחת, גדולה, מפוארת, לכבוד אליהו הנביא. יש עניין גם להכין לו מקום של מושב. מה? אם זכה להגיע אצלך, ישתה מזה. לא זכה, תשתה אתה. בסדר? יפה מאוד. בסיום נרצה, אם אדם עשה את הכל כדת וכדין, ישראל היקר, אז הקדוש ברוך הוא ירצה לו. ותזכרו שהחודש הזה זה ראש לכל חודשי השנה. אמרנו שיש שני חודשים שהם ראש, האחד ראש השנה, והאחר מה זה? ראש החודשים שהוא ניסן. בסיום, אנחנו יש לנו לומר את שיר השירים, יש לנו לספר ביציאת מצרים, ללמוד עוד הלכות של פסח, דיני חול המועד, איך עושים אותם, דיני יום טוב, איך נוהגים בהם עד שתחטפנו שינה, ככה כתוב. יש גם את השירים, הבוחרים מה שרים, איפה הוא? הבוחרים מה שרים? יעקומי, אתה מכיר את זה או לא? נכון, יש את האחד מי יודע, יש חד גדיה, זה דברים שיסודתם בהרי קודש, רבותיי, בהגדה שלי, רשמתי על זה כל מיני סודות נפלאים.
לביאורים נפלאים על אחת גדיה. מה זה אחת גדיה הזה? מה זה בדיוק? אנחנו בעזרת השם מקווים שקדוש ברוך הוא יבוא וישחט את מלאך המוות, שזה המדור של כל החיסונים. זה המלאך המוות השנה. כן? יפה מאוד. אנחנו הספרדים נוהגים לקרוא את קריאת שמע כולה עם הפסוקים מעט קודם חצות, בסדר? ולאחר מכן עד שתחטפנו שינה. יהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכנו על דבר כבוד שמו, ויקוים בנו בניסן יגאלו וניסן עתידין ליגאל, והסדר הזה יעשה לנו סדר בעולם ובכל השנה כולה, ונזכה בעזרת השם לגאולת עולם בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. שיהיה לכולכם פסח כשר ושמח, ונפגש בעזרת השם בבניין בית המקדש השלישי בירושלים הבנויה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי כארבע להם תורה, נאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.